אני הגעתי למור בראל מאיזה פרסום שראיתי, התייעצתי גם עם הרופא שלי שעושה אצלו בוטוקס, מה אני יכולה לעשות, והוא אמר לי, תקשיבי, האמת, אני לא עושה את הטיפול הזה, אבל יש טיפולי פלזמה שאת יכולה לעשות, הוא לא ידע לתת לי את המענה, ואז פניתי למור, הבנתי שהיא עושה את הטיפול הזה, אבל אני ממליצה, וזה שווה את זה. בסופו של דבר, אתה רואה תועלת מול תוצאה שאתה באמת רוצה, כי זה היה שווה לי, וזה כן, זה היה שווה לי חד משמעית, ואני מאוד מרוצה, היא הייתה עדינה, היא הייתה קשובה, היא הייתה זמינה לי בכל שעות היממה. אם חשוב לך וזה משהו שמישהו רוצה לעשות אותו, אז אני בעד. הייתה לי פה ממש נפיחות שהקטינה לי את העין, שישבה לי בצורה כזו על העין, והעין נפתחה ונראית הרבה יותר נעימה, הרבה יותר כלילה, וזהו, אני ממליצה.